אין תקומה למקום הזה שנקרא רצועת עזה. כלומר, אתה אומר, אין הפרדה בין החמאס, הארגון הצבאי שבו אנחנו מתמקדים, לבין האוכלוסייה, ואתה חושב שמה? שצריך למחוק את עזה, זו אמירה, שוב, קיבוצניק מבארי, את השכן שלהם הרבה שנים. אני חושב שישראל, רגע, אני שכן שלהם, הם עובדים אצלי, אני מכיר אותם טוב, בסדר? אני חושב שמשהו השתנה בתפיסת האויב, שלא הכרנו עד אז, ואני בצד השמאלי של הפוליטיקה. והדבר הזה בסוף צריך להבין שהוא מייצר לנו מצב שאנחנו כעוטף עזה, ואנחנו כמועצה אזורית אשכול, נרצה לחזור ליישובים. רק לא נוכל לחזור לשם, אם לא יהיה שם מה שנקרא תפוח אדמה, בוטנים עד הים. לא צריך להשאיר שם דקל אחד, ולא צריך להשאיר שם בית אחד, ואפילו לא באר אחת, ולא אדם אחד. ואם הייתי יכול גם את הדגים בים הייתי מרעיל, כי אין תקומה לאזור. זה לא חמאס, זה לא ג'יהאד, זה תפיסת אויב חדש, וכדאי שכולנו נפנים את זה. כולנו נבין שהאויב הזה הוא כבר לא אותו דבר. הם הוכיחו לנו שהם מה שנקרא רוצחים ללא הבדל דת, מין וגזע, כלום. הם רוצחים את כולם. ערבים, תאילנדים, יהודים, נשים, ילדים. לא בוחלים באחד. בשיטתיות רצח מדהימה, הלוואי והייתה לי את הנחישות שהייתה להם.